נו, תתאפסו על עצמכם כבר. תקשיב, נו! שתי הקבוצות שתהיה ירידה להגנה מסודרת. את רואה שמה אני מדבר שיותר אכפת לכם מהתקפה? יותר חשוב לך לתת מכה על הקיר מאשר לרדת. כולם מדברות בירידה להגנה, בשתי הקבוצות. נו, בעיר. רוצה לראות איזה שתיים לוחצות כל פעם. הלאה. ולא בעדינות. דבר שני, אני לא מבין שתי הקבוצות, איפה נעלמו כל החוקים ההגנתיים שלנו בסדר. תגידו, הדר, הזריקה שם של ירדן, של מי זה היה בסדר? ירדן, נכון? מה זה קשור? איך היא יכולה להגיע למצב פליאה כשהכדור לפני זה היה מרחק מסירה מהכדור? אף אחד פה לא שומרת אוברפליי, את לא שומרת אוברפליי, את לא שומרת אוברפליי, את לא שומרת אוברפליי. תגידו, מה עם החוק של אוברפליי למרחק מסירה מהכדור? לאן זה נעלם? תשמרו אוברפליי למרחק מסירה מהכדור. קדימה. בידיים. כולם עובדות קשה גם את על הכדור. הילה, לאן נכנסת לרוטציה? טוב, הילה, הלאה. כדור בעיר. קדימה, אין כידור, וואלה. שחק!
אין כדור, אתם צריכים לזוז מהר! איפה הכדור כבר? אתם לא חותכות אבל, הלאה! מה זמניות? בלי ידיים. להזיז רגליים מהר אני רוצה לראות. בלי ידיים תלמדי לשמור. קדימה. קרוב, בלי ידיים קרוב.